שלום וברכה. אנחנו נלמד עכשיו מה הדין אדם אוכל בורקסים או רוגלח, כל מיני עוגיות וכדומה, וגם שותה שתייה ביחד, בד בבד, ביס מזה לגימה מזה. האם צריך לברך גם על השתייה או שלא צריך לברך על השתייה? אז ההלכה בזה, ביביע אומר חלק ה', מרן הרב עובדיה כותב, שאם הוא אוכל אותם ביחד, מטבל את העוגיה בשתייה ואוכל, מברך רק בורא מיני מזונות, ולא צריך לברך על השתייה. אבל אם הוא אוכל ביס מזה לגימה מזה, אז זה כל דבר בפני עצמו, צריך לברך על השתייה. אבל כל זה דווקא מתי שהוא אוכל את זה באכילת הרי. אבל אם הוא אוכל אכילת קבע, זאת אומרת אוכל 230 גרם, שאז כבר מברך המוציא וברכת המזון, באופן כזה, אז צריך לברך, כמו שהוא ברך המוציא ברכת המזון, אז לא מברך על השתייה. כמו שבסעודה, והמוציא לא מברכים על שתייה, כי השתייה היא חלק מהסעודה, גם כאן לא מברכים על השתייה. אבל מוסיף הרב שם חידוש גדול, שלא רק אם אכל 230 גרם, שאז מברך המוציא בברכת המזון, אז לא מברך על השתייה, אלא אפילו כבר שאכל כ-170 גרם, שאז זה כבר ספק אם זה נקרא קביעות סעודה או לא, כיוון שאכל 170 גרם, אפילו שמברך מזונות ועל המחיה, על העוגיות, על הבורקסים וכדומה, אבל על השתייה לא מברך, כי זה ספק, אולי זה נקרא סעודה. לכן המסקנה היא, אם אוכל פחות מ-170 גרם, אז מברך מזונות ועל המחיה ועל השתייה מברך. אם אוכל בין 170 גרם ל-230 גרם, אז מברך מזונות ועל המחיה ועל השתייה לא מברך. ואם אוכל מ-230 גרם ומעלה, אז מברך המוציא ברכת המזון, ואז בוודאי גם שעל השתייה לא מברך.